אנחנו נקרא השבת בעזר השם את פרשת וירא, והפרשה הזאת יש הרבה חידושים, כמו כל החיים של אברהם אבינו. 10 ניסיונות, כל פעם שיש לו ניסיון, הוא צומח עוד קומה, הוא לא קורס, הוא עולה, כן, כמו נס. ופה לקראת הניסיון העשירי כתוב על אברהם אבינו, שהוא נוטע אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. וזה חידוש. למה חידוש? כי כשאנחנו קוראים על אברהם אבינו בפרשה הקודמת, בלך לך, כתוב שהוא קורא בשם השם. ועכשיו יש חידוש, הוא קורא בשם השם שהוא אל עולם. זאת אומרת, אברהם הוא לא רק גדול, כמו שכתוב בלך לך, אלא הוא גדול ועצום, כמו שכתוב בוירא. כי הוא, המוחין שלו זה איך מתקנים את העולם. לא רק איך אני מתקן את, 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 את עצמי, את המשפחה שלי, את העם שלי. הוא חושב איך לתקן את העולם. ובזכות זה שאברהם כבר מגיע ככה להבנה הזאת ולרצון הזה, הקדוש ברוך הוא מזמן לו את העקדה. שבעקדה אברהם לא רק מתנשא עם הבן שלו, אלא מתוך כך הוא קובע את המקום של בית המקדש. כך אומר התרגום, התרגום על הפסוק שאומר אברהם, ויקרא אברהם שהמקום הוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. אז אומר התרגום, ואמר קדם אדוני, אחה היו פלחן דריה, פה יהיה בית מקדש. שפה קוראים בשם השם אל עולם, וזה החידוש של אברהם, ואילו יהיה רצון שנזכה לראות אותו עין בעין במהרה בימינו.